רכבת ישראל כבר החליטה להעביר את מחסני התחזוקה שלה מבני ברק, השאלה היא רק לאן. אחת החלופות שנשקלת היא בניית מחסנים חדשים בתחום המועצה האזורית דרום השרון. תושבי המושבים באזור לא מחכים לרגע האחרון וכבר פתחו במאבק כדי לסכל את המהלך. רחלי אלמוגי מוסיפה פרטים. תושבי המועצה האזורית דרום השרון לא מבינים איך זה נחת עליהם. רכבת ישראל החליטה להעביר את מתחם התחזוקה שלה מבני ברק, ואחת החלופות שנשקלות היא לשטחים החקלאיים של המושבים חגור, נווה ירק, אלישמה וישוב ג'לג'וליה. לא יעלה על הדעת שמתחם של 1,800 דונם יקום כאן, זה מתחם שב... יגרור סביבו עוד כמה מאות דונמים, יזהם את הקרקע, יזהם את מקורות המים. אנחנו נמצאים כאן במקורות המים של ליד ראש העין. אסור שדבר כזה יוקם כאן. מדובר בתוכנית להקמת 8 מסילות לרכבות מסע, כ-13 מסילות לקרונות, מוסך מרכזי ובו 5 מסילות תפעול, וכמו כן מקום לתחזוקה שוטפת וטיפול בקרונות, על שטח של כ-1,800 דונם שהיו אמורים להפוך לחלק מפארק הירקון. פיתוח בהיקף של קרוב ל-2,000 דונם של בינוי לא יכול להיות בלב שטח פתוח. צריך לחפש מספר אלטרנטיבות, אזורים שהם צמודי דופן לפיתוח קיים, לא בלב השטח הפתוח. זה פגיעה בריאה הירוקה, זה פגיעה באיכות הסביבה, החל מהאקוויפר, דרך תחלואים אחרים, ולכן אנחנו לא רואים מקום להקים אותו פה על אדמות חקלאיות שחלקן, כפי שאתם רואים, משמשות לפרנסה. ברכבת מנסים להרגיע והודיעו כי בכל חלופה שתאושר, ייבדקו לעומק כל ההיבטים הרלוונטיים וינתן להם מענה בתוכנית מפורטת בהתאם לתקנים הקיימים. עד איפה זה אמור להגיע מבחינת התוכנית? בסוף השבוע האחרון הגיע למקום חבר הכנסת ניצן הורוביץ כדי לבחון מקרוב את הנושא. הבעיה המרכזית שלנו זה, כמו שאמרתי לך, זה השטח עם הרגישות המאוד גבוהה. כאן עובר גם המוביל הארצי. נראה שגם הוא לא מבין מה הקשר בין מחסני רכבת שיגרמו לזיהום אוויר ולמפגע רעש כ-160 מטר מבתי התושבים לשלווה הכפרית והנוף הפתוח. כאן זה לא נראה המקום המתאים לעשות פרויקט עצום כמו הפרויקט הזה שמתכנן את הרכבת, מהבחינות של הפגיעה הסביבתית שפרויקט כזה יכול לגרום. והתושבים, הם מתכוננים למלחמה ברכבת, אין להם כוונה לאפשר פגיעה בפרנסתם, ובטח אין להם עניין להפוך לחצר האחורית של גוש דן. כל פעולה שאפשרית בינינו והיא חוקית, ונקים כל הפגנה שאפשרית, אנחנו נלך הכי רחוק, שישמעו אותנו בכל מקום, בכל מקום.